אתם מכירים את, את המשל שהיה פעם, תחרות ריצה הייתה בין השפן, בין הארנבת לבין הצב. הארנבת, פעם סיפור בדיחה, הבעלי חיים ביער רבו ביניהם, מי ילך להכין אוכל היום? זה אמר אריה ילך, זה אמר נמר ילך, זה אמר הפיל ילך, זה אמר הקרנף ילך, כל אחד, אתה תלך, אני הלכתי אתמול, רגע, הצב ילך, הוא לא הלך בכלל, יאללה הצב, לך! טוב, בסדר, אני הולך, אין בעיה. רבותיי, הצב מתחיל, טה, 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 הם מחכים, שעה, שעתיים, שלוש, ארבע, חמש, אתה בגללך, אמרת לך תלך, אתה עד שלחת את הצו אתה, והיום מדבר השם שמות צו את בני ישראל, אתה משוגע אתה, מה נוכל, זה עד שיחזור, עד שיבוא, והם רבים, וזה צועק על זה. פתאום הצו מסתובב אליהם ואומר להם, אם תמשיכו להריב, אני לא הולך. טוב, זה על הדרך מה שנקרא. אבל יש סיפור עממי שאומר, הצו והארנבת, עשו את החרות. הארנבת, עשתה כמה צעדים ושכבה לי שאני אומר, היי-יה! הצב אמנם איתי, אבל הוא היה עקבי. טאק, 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 הוא לא עצר. מי לדעתכם ניצח בסוף? עם כל הזריזות של הארנבת, הצב ניצח, כי היא הלכה לישון והיא בטחה על המהירות שלה. אסור לעצור.